גבוהה במדינת ישראל. מידת מחויבותה של הממשלה להצהרותיה, ובעיקר כאן ידוע תום פרידמן, ביריד הפרויקטים של תלמידי הפקולטה למדעי ההנדסה. יריד שמטרתו לחשוף בפני נציגים של חברות תעשייה והייטק מהמובילות בארץ ובעולם, את היצירתיות, המקוריות והאיכות המדעית של סטודנטים וסגל באוניברסיטה שלנו. פרידמן נפגש כאן עם סטודנטים ומרצים בזמן קצר מאוד באיכות מצוינת. אני מאוד מקווה שזו הייתה החוויה שלכם איתנו, ואני מבטיחה שזו תהיה נחלתם של הבאים אחריכם, בעירות הנפט של מדינת ישראל ולבטח עתידה. נועה סופי קול. ענת שביט מילר, נועם יורן, בציון מעולה, מנחים הפרופסור חיים מרנץ, הפרופסור סלבוז ז'יז'יק, אוניברסיטת לובליאנה, סלובניה. אשר אושי קראוס, מנחים הדוקטור אברהם מנסבך, פרופסור אורי רם. רז